אנחנו הרגנו מחבל, שידיו קשורות, שהוא כבר לא מאיים עלינו. באיזה זכות? אבל בשירות ביטחון כללי של אותן שנים, א', לא היה מושג שנקרא פקודה בלתי חוקית בעליל. השירות כשל, אבל לא רק השירות כשל. הקבינט וראש הממשלה כשלו, שהם במידה מסוימת הבקרה על שירות ביטחון כללי. יש פה שאלה קשה. האם ראש הממשלה ידע על רצח מתוכנן, על הריגה מתוכננת של מחבל שנתפס בקו 300, או שזה היה סמכותו של ראש השירות לעשות דברים מן הסוג הזה, או להחליט החלטות מן הסוג הזה? על איזה רקע ראש הממשלה שמיר נותן לך את האישור להרוג? היה מקרה או שניים שלא מצאתי אותו, שהיה צריך לעשות את זה. שהיה צריך לעשות מה? שהיה צריך לטפל בערבים שעמדו לעשות פיגוע או משהו כזה, או שעשו פיגוע. והוא אמר לי, אתה לא יכול למצוא אותי, אז תחליט לבד.